אני אגלה לך עוד סוד, אני מבטיח לך שאותם אנשים שסובלים מזה שגלעד שליט בשבי היו סובלים גם אם הוא לא בשבי, משהו אחר. אני מדברת עליו ועל משפחתו. כן, עליו ומשפחתו, על משפחתו. אין ספק שהוא סובלים. אני מבטיח לך יותר מזה שגם אם הוא היה פה במדינת ישראל, הוא גם היה סובל, בדיוק כמו בחמאס, אותו דבר. אז מה הפואנטה? קודם כל, לפני הפואנטה, קודם כל, האם מה שאמרתי נכון או לא נכון? לפני שאנחנו רצים להסיק מסקנה, כמובן נבדוק טוב, נכון או לא נכון? מה, כולם לך... סובלים תמיד בכל מצב? בכל מקרה אתה סובל. אני אגלה לך עוד יותר מזה. גלעד שליט נהנה מהחיים הרבה יותר מרוב האנשים שנמצאים בארץ. נו, באמת. אני אסביר לך למה, חכי. את יודעת מה יש לו שאין לכולם? הוא, יש לו תקווה, יש לו איזה חלום, הוא מפנטז על איזה עתיד טוב. אנשים שהם, אני אתן לך נקודה למחשבה, הרבה פעמים רע לבן אדם, הכי רע לו כשלא רע לו. למה? כי כאשר רע לך, אז יש לך איזה דמיון שאולי מחר יהיה לך טוב, אז לפחות יש לך תקווה. לא, כי אתה מפנטס, אתה אומר, טוב, אם רק יהיה לי כסף, יהיה לי טוב, רק אני אהיה בריא, יהיה לי טוב. הרבה אנשים, למה הרבה אנשים אוהבים שיש להם בעיות? הרבה אנשים רוצים להישאר עם הבעיה, למה? כי הבעיה גורמת לו להרגיש טוב, כי הבעיה אומרת לו, טוב, אבל אם רק אולי תצא מזה יהיה לך טוב. היא משלה אותו שיהיה לו טוב. אבל כאשר אתה יוצא מהבעיה, אתה מגלה שעדיין רע לך. כי במהות שלך כבן אדם עדיין רע לך. אני לדוגמה הצי הרע בחיים שלי חוויתי כשהיה לי טוב. כשסיימתי את רשימת הטודוליסט שלי, אז הרגשתי את צי הרע, כאילו. כי תמיד אמרו לי, טוב, אם אתה תשיג את זה ואת זה, יהיה לך טוב. אמרתי, טוב, בוא נשיג את זה. והייתי בפנטזיה שאם אני אשיג, יהיה לי טוב וטוב וטוב. אבל כשהשגתי את הרשימה, מה זה היה לי רע? היה לי כל כך רע שבזכות זה אני מדבר איתך היום ומספר לך כמה החיים יפים, כי בזכות זה התקדמתי. אבל הרעיון הוא שצי הרע הגיע כאשר קיבלתי את כל מה שרציתי. שאלה אם קיבלת מה שרצית או מה שרצית מה שרציתי. כל מה שאני רציתי. אני חוויתי את המצב שכל מה שרציתי יש לי. אם באמת רצית את זה או שידעת שזה דברים שגורמים לאושר לכאורה. אני לא ידעתי שזה לכאורה, אם הייתי יודעת שזה לכאורה לא הייתי מתאמץ כל כך הרבה. חשבתי שזה באמת עשה אותי מאושר. אוקיי. כל מה שאני בא להגיד, תקלטי משהו, יש פה משהו רציני. כאילו, לפעמים בן אדם שרע לו, הרבה יותר טוב לו מאשר בן אדם שטוב לו. למה? כי כשאתה רע, אז אתה כאילו יכול לדמיין שבעתיד יהיה יותר טוב. כשטוב לך, הרבה פעמים אתה יודע שבעתיד לא יהיה יותר טוב. למה המקום הכי גרוע בעולם זה גן עדן? למה גן עדן, לא הגן עדן שאני מכיר אותו, הגן עדן שמספרים עליו, למה זה המקום הכי גרוע בעולם? כי פה שרע לך, אומרים לך טוב, תקשיב, בעתיד יהיה לך טוב. אבל כשאתה מגיע לגן עדן ואתה מגלה שגם שם רע לך, מה אז תעשה? לאיפה תברח? נגיד קורא לך פה משהו רע, אומר לך, תקשיב, אחרי שתמות תקבל הסבר. אז אתה מת ואתה מקבל הסבר ואתה רואה שההסבר לא טוב. אז עוד יותר רע לך. כי אתה אומר, למה זה גם מעטתי וגם ההסבר לא טוב? מה אני אגיד? אחרי שאני אמות אני כבר מת. כאילו כשאתה מגיע לגן עדן, לתחנה הסופית, כולם מפנטזים על הגן עדן. כשהם מגיעים הם מרגישים מה זה רע, למה רע? הם מעולם לא הרגישו יותר רע, למה? כי כשאתה בגיהנום, אתה אומר, טוב, אם אני רק יצא לגן עדן, אולי שם הטמפרטורה תשתנה. אבל כשאתה בגן עדן ורע לך, אתה לא יכול להגיד, טוב, אם אני רק אעבור לגן עדן, אתה כבר בגן עדן, אתה מגלה שגם הגן עדן לא טוב. אבל אתה מתאר מצב שכאילו לכולם בעצם יש תקווה, זה לא נכון. רוב האנשים אין להם תקווה. מי שאין לו תקווה, טוב לו. זה כבר לא אוקיי, בטח. אה? לא אוקיי, ותסביר. אני אסביר לך. מה זה רע? רע זה שאתה רוצה שיהיה לך טוב, נכון? יכול להיות לך רע בלי שתרצה שיהיה לך טוב? האם יכול להיות למישהו רע בלי שהוא ירצה שיהיה לו טוב? לא. עובר רק, אתה רוצה שיהיה לך משהו אחר, יותר טוב, משהו יותר גדול. יש גם אנשים שנהנים לצבול. בסדר, אני לא, אמרתי מישהו שרע לו, לא אמרתי מישהו שנהנה. רע לו, והוא מבסוט שרע לו, בסדר. אני לא, זה לא אמרתי, בסדר. לא, לא, סבבה, סבבה, אבל הרע, אבל הרע, רע קיים, רע קיים כאשר אתה רוצה שיהיה לך טוב. נכון? כן. אתה לא יכול, אם רע לך ממשהו, זה כי אתה רוצה משהו אחר. אתה לא יכול שיהיה לך רע בלי לרצות משהו אחר, נכון? עכשיו, מי שאין לו תקווה, מתי יש לך תקווה ומתי אין לך תקווה? אם אתה חושב שתיאורטית הדבר הזה יכול לקרות, אז יש לך תקווה. אם אתה חושב שגם תיאורטית הדבר הזה לא יכול לקרות, אז אין לך תקווה. האם זה נכון עד כאן? כן. יפה, עכשיו, אם אתה בטוח שאפילו תיאורטית הדבר הזה לא יכול לקרות, אז אתה לא רוצה אותו. אם אתה לא רוצה אותו, אז לא רע לך. זאת אומרת, לכולם יש תקווה. כולם בטוחים שאולם אחד יהיה טוב יותר. כי אם בן אדם היה בטוח במוחלטות שלעולם לא יהיה טוב יותר, עכשיו היה לו טוב מושלם.
כל מי שסובל זה בגלל שהוא חושב שאולי יום אחד יהיה יותר טוב. אם היית בטוח, מוחלט, מתייאש לגמרי, אומר, עזוב, אין שום אפשרות בעולם שיהיה יותר טוב. באותו רגע... אנשים מדוכאים, זה מה שקורה? הם אוכלים ארוחת בוקר? לא, אותו אדם מדוכא. כמה בוקר לאכול? תגיד. הוא צמא, הוא שותה. למה? כי הוא חושב שאם הוא יאכל יהיה יותר טוב. לא? לא חושב שבן אדם חושב על זה, הוא עושה את זה. בואי אני אפשט לך את זה יותר. כל זמן שבן אדם חושב שיש טוב ורע בעולם, זה מה שהוא חושב שיכול להיות יותר טוב. וזה בעיניי לא טוב. זה בעיניי מאוד גרוע. אוקיי, למה? כי אז אתה סובל, כי אתה תמיד רוצה יותר טוב. כן, אבל היכולת באמת, במרכאות, להתאש. יכולת שאי אפשר. אה, אוקיי. אי אפשר להתאש. אפשר, מה זה? זה כאילו, זה קורה, יש אנשים שזה קורה להם, כאילו, אבל להתאש במובן של להבין עד הסוף, או לקלוט משהו. זה שאני לא מצליח להסביר אותו במילים, אבל זה משהו שאני פתאום לפעמים מבין שוואלה, מה זה הדבר הזה שאני קורא לו רע? בסדר, הוא רע, אבל מה הופך אותו לרע? הוא פתח בדיוק אותו אותו יש אותו אותו פוטנציאל, מבחינת הפוטנציאל והנוכחות שלו במציאות הוא בדיוק אותו דבר כמו הטוב. זה ביחס לרגע הבא. ביחס לרגע הבא, הרע ביותר והטוב ביותר יכולים להוביל לאותו מציאות. כאילו יש שני נתיבים שיכולים להוביל לאותו כיוון. נכון, וגם ברגע הזה באיזשהו אופן, אם אני לא אכניס לזה את המחשבות שאני סובל, או שטוב לי, יש איזשהו שקט במציאות. אין את ה... אתה רק תזכור שאני צריך לתת לך תשובה על מה זאת אומרת שבטוח שיהיה טוב. אני עכשיו מסביר שיהיה רע, אבל אחר כך צריך להסביר לך מה זאת אומרת להיות בטוח שיהיה טוב. העניין זה עניין הבנת המהות של הטוב והרע. אוקיי, זה העניין. אני תמיד אומר, תשאל את עצמך, כל הסבל נוצר שאתה אומר זה טוב וזה רע. עכשיו דרך אגב, בן אדם שאומר שהוא התייאש לגמרי, מה זה נקרא התייאש לגמרי? שמבחינתו נגיד הכל רע. ואין סיכוי שישתנה טוב. כן, לא, מבחינתו, שגם משתנה זה יהיה רע אותו באותו מידה, לא שאין סיכוי, שגם משתנה זה יהיה רע באותו מידה. אני חושבת שיהיו שקלאסי זה שאתה לא מדמיין שיש סיכוי, שאתה בריא, שאתה אם היית מיואש לגמרי לא על חרה, אני אסביר לך משהו בנקודה. הרבה אנשים בטוחים, תראי, תבין לי את המהות של הדבר. האדם, יש בתוכו נגיד 100%, נגיד יש לו סקאלה כזאת של ייאוש ותקווה. עכשיו, יכול להיות שהוא מיואש ב-99%, אבל לא ב-100%. כי אם הוא היה מיואש ב-100%, הוא היה מאושר מוחלט. אני אסביר את העניין. הייאוש והתקווה של האדם נובעים מתפיסת הטוב והרע שלו. כל זמן שאתה חושב שיש טוב ורע, ממילא זה אומר שיש יותר טוב ופחות טוב, ואז אתה תמיד תרצה להרגיש יותר טוב. עכשיו אני אסביר משהו. בן אדם שאומר שהוא התייאש לגמרי, אומר, אני התייאשתי לגמרי. איך אפשר לבדוק? כשבן אדם אומר התייאשתי לגמרי, פירושו שהוא אומר שמבחינתו הכל רע באותו מידה, זה נקרא ייאוש לגמרי. כי אם יש עדיין דבר טוב, אז לא התייאשת לגמרי. אז איך אפשר לבדוק אם בן אדם התייאש לגמרי או לא? פשוט באים ונותנים לו סתירה. אם הוא לא עושה, אם זה לא מפריע לו, אז זה סימן שהכל טוב לו באותו מידה. אבל אם הוא אומר לא, אל תיתן לי סתירה, זה אומר שהוא חושב שיש יותר רע ופחות רע. מה שאני בא להגיד, שבן אדם שחושב שיש יותר רע ופחות רע, זה עדיין אומר שהוא חושב שיש טוב ורע. את הבנת את הנקודה, תתרגלי. ואתה אומר שזה רע. שזה רע, נכון. תביני, כאילו, אני מתישהו חשבתי שהתייאשתי לגמרי. אז פתאום כאב לי הראש שחבל על הזמן, ואז אמרתי, לראה שלא יכאב לי הראש. ואז אמרתי, אתה רואה לא התייאשת לגמרי. כי אם היית מתייאש לגמרי, אז מה אכפת לך שכאב לך הראש? שניהם רעים באותו מידה. אתה אומר, לא, נכון שהכל רע, אבל אם כואב הראש זה עוד יותר רע. אם זה עוד יותר רע, סימן שאני יותר טוב. אז אתה עדיין חושב שיש טוב ורע. אבל זה נשמע יותר טוב, כי יש לך תקווה. תקווה למה? שיעבור לך. יש לך תקווה ואתה סובל. תקווה ואתה סובל. אתה אומר שתקווה שווה סבל? ברור. אי אפשר לסבול בלי תקווה. וואו. מתי אתה סובל? כשאתה מקווה שיהיה לך טוב. אם היית מאבד כל תקווה, היה לך טוב. רגע, יש משהו באמצע כמו להעריך את מה שיש, לראות להתחצה כל כך. לא צריך, אל תעריכי. תשמיצי. סתם, אין לזה משמעות בכלל, תעריך את מה שיש. מה האמת? זה טוב או רע? מה אכפת לי? למה שאני אעריך את מה שיש? אם זה גרוע, אני אגיד שזה גרוע, אני צריך להעריך את זה. מה, בשביל להיות מאושרת, מה אני צריכה לחשוב? שהכל רע? לא, את לא צריכה, אז זה נקרא, לא, את צריכה לבדוק מה האמת. אם זה טוב, אני רוצה לדעת את זה וליהנות מזה תמיד. ואם זה רע, אני רוצה לדעת את זה ואני אסבול תמיד. עכשיו, אם את מפחדת לחקור את האמת, את לא תהיה מאושרת באמת. זאת אומרת, בן אדם קודם כל צריך להיות אמיתי.
מה זאת אומרת להיות אמיתי? לשאול את עצמו מה האמת, האם המציאות הזאת טובה או רעה? אבל לברר, טוב או רע.